שלום חבר'ה, פעם אני עם חבר שלי כמו שהבטחתי. תגיד שלום. כן, שומעים אותו קצת חלש. אני לא יודע למה. חוץ מזה, זה משחק שאנחנו לא מכירים הפעם. אתה רוצה שאנחנו נראה מהו? בואו נראה איך לעשות את זה. אתה תלך לבית שלך. אני אלך לבית שלי. אוקיי. טוב. נכון. בואו נראה איך לעשות אותו. נראה מה יצא לנו מזה. רגע. זה כתוב שזה מביא... לא, זה פשוט כתוב וובי. בואו נעשה אותו. אאוץ'. כן, הכפתור שלי עדיין שבור. אומי, הכפתור שלי כזה שבור. אתה יודע מה? אני מוציא את הכפתור שלי ועושה את הפרקור הזה. אני עם משכיל לא עושה. באמת, אני לא יודע מה זה אומר. כן, הכפתור שלי די שבור. זה משהו אחד די קשה. גב יסקיה. עברתי וזכיתי אני עשיתי את זה. עכשיו בואו נראה מה זה. איך המשחק הזה עובד? אם זה אומר לך איך זה עובד. לא הבנתי מה עושים בכלל. הנה זה אומר עוד פעם. מה זה? צריך לקחת קקיברה? צריך לקחת את הקקיברה. אני אומר, זה פשוט... קקיברה. איך אתה בדיוק אמור לרד? כמה קקיברות יש לך? תראה בינתיים לא רואה. מי זה? מישהו הזמין אותי. לא משנה. לא, במשחק שיש לי אותו. הוא על אונליין, אבל בוא נמשיך את המשחק, כן. אני הולך ללחוץ עם נור, אבל עדיין. אולי אני רוצה להיכנס אליו אחר הסרטון הזה. והפסקתי מספיק הכיבר. עכשיו בואו נעשה... אוקיי, זה אומר שאני יכול לקנות שני אלה. למה זה עושה את זה? זה משחק כל כך מגניב. ונאור, עדיין לא אמרת מי אתה, מה השם שלך שלא אמרתי אותו. אז נאור, תגיד מי אתה, ותגיד את השם שלך ותגיד את השם. אוקיי, וואו. וחבר'ה, פליז תעשו סאבסקרייב, פליז, אנחנו צריכים את זה. מה זה תמיכה? אתה יודע מה? אני אפילו אשאל. יש לי הרבה כיפרות. שלי. בהתחלה חשבתי שזה משחק כיפרות. חבר'ה, אני
שמתי את חבר שלי על השטק, אני ראיתי משהו שאני לא יודע מה זה, אבל הוא יצא, אני יכולה לתקן. אוקיי. עכשיו אני אמור לדבר קאקי, בא? היי יום, אני מקבל לבנים! Yes! אתה זום! איזה משחק אתה רוצה שאנחנו נעשה בסרטון הבא? אולי משחק שהתגובות תגידו. תכתבו בתגובות מה המשחק הבא. ואני באמת אין לי מושג. תגידו משחק שאתם אולי אוהבים, נעשה אותו. גיליתי להראות כמה כיברות אתה משיג. כן, לא ראיתי את זה. תפרקו? אוקיי. זה בדיוק עכשיו בא לי להתקדם. אני מחכה לך בסוף. אומיי, מה קרה פה עכשיו? אני באמת חשבתי שאני הולך לקרוא. באמת? זה מוזר. אני סיימתי את הפרקור. כן. זה לא קשה. ולמה? זה כבר וכמו שאמרנו, פליז תעשו סאבסקרייב, תשימו לייק ותשימו את הפעמון. אפילו תשברו את זה. אבל באמת, הסרטון הבא שלנו הולך להיות ממש מגניב או לא יודע. אתם תחליטו, אני לא יודע. כי אנחנו יכולים אפילו לעשות את זה. אבל שנכתבו דברים מגניבים. אני לא רוצה לעשות דברים מגניבים. Daddy. Okay. What? Okay. אני בא לבית שלך. Okay. וכמו שאתם רואים, שום סיבה אני לא מתחיל לקבל לו. זה כן זה להשיג את הקיברות. כמה כקיברות? השגתי רק 10. האמת זה לא רק 10, זה יותר מ-10. זה עכשיו 40. גאדי. אני לא יודע לקרוא את זה. בוא נצמח את זה. קקיבר. למה אני מקום אחרון? זה לא יפה. עוד כמה שנים אנחנו נעשה giveaways, אייפונים, לא יודע, משהו.
משהו. זה תלוי בכם, אם אנחנו רוצים לעשות גיבוריז. זה תלוי אם אתם תשימו את הסאבסקרייב. אתם חושבים שהם ישימו סאבסקרייב? זה החלטה שלכם חבר'ה. האם אתם בוחרים בזה או לא? כן, עדיף לכם, כן, עדיף לכם. בתגובות מתכוון להגיד. ביאסקיה. נעשה משהו בריאליטי. שזה אומר שנעשה משהו בחיים אמיתיים. כן? כן אור? אתם רוצים שאנחנו אולי יום אחד נעשה משהו בחיים אמיתיים? אולי נעשה איזה צ'או. אבל זה תלוי בכם, תשימו סאבסקרייב. אם אתם רוצים לראות את הסרטון הבא שלנו, לפחות תגיעו לנו לאיזה 10 סאבסקרייברים. אני לא מבקש יותר מדי, פליז תעשו לי סאבסקרייב. משהו, עדיף לכם לעשות סאבסקרייב. וחוץ מזה, זה תלוי בהם. גלי, גלי. אתם רוצים בכלל את זה? אחרי הסרטון הזה נראה כמה לייקים וסאבסקרייברים יש לי. לא שנראה מחר, אני לא יודע. אבל זה תלוי בכם חבר'ה. לפחות סאבסקרייבר אחד. לא אכפת לי. בא לי פשוט סאבסקרייברים. אבל 10 סאבסקרייברים יהיה יותר. כי אני ממש חדש. אני רק היום התחלתי לעשות סרטונים. וחשבתי שאולי אני אקרא עם חבר שלי. אולי אתם תראו להיות יותר בסרטונים. יש מיליונים יוטיוברים שהם יותר מדי טובים. וזה אנחנו רוצים גם להיות כמובן. אבל זה תלוי בכם. אם אתם רוצים לעשות אותנו טובים. כן, לזה אין לנו סיכוי. כל הדברים האלה תלויים בכם. כן, נדבר על זה. כי היוטיובר הכי טוב בעולם, יש לו איזה יותר מ-300 מיליון סאבסקרייברים. אני לא יודע אם הוא הכי טוב בעולם, אבל אפשר להגיד שאולי קקיברה? חבר'ה, אני כבר חוזר. אני שנייה הולך לעשות משהו. אני אקח לי כמה שניות ואני כבר חוזר. חזרתי, הייתי צריכים להביא לי משהו לאכול. רגע. זה טעים בטח.
מעגל בשביל שלי. אפילו לא יודעים מה אני עושה. למה זה כזה טעים לחתום? 1,000 שקל? לא סקייה זה משוגע. נעבור לסיים את הסרטון היום, כאילו עכשיו. מה? לא משנה. אולי נעשה לזה פארט 2, יהיה לנו יותר קל. לא חושב? טוב, רגע, אני חושב, אני נשבע שראיתי קטנצ'יק, הנה! זה קטנצ'יק רצח. איך אני לא ראיתי את זה עד עכשיו? אבל חבר'ה, פליז, סקרייב. תעשו כל דבר עם הססקייב הזה, שברו אותו. זה שווה לי. אני לא יודעת שבא לי אם אתם רוצים לראות אותם ועושים דברים מסוגלים לעשות. וזה לא הולך להיות הדבר הראשון. כל דבר אחר. נאור, מה אתה חושב? שאנחנו נעשה כאילו פארט 2 במקום? אני רוצה שעכשיו נסיים את הסרטון ומחר נעשה פארט 2. כן. אתה צודק, אבל אני לא עושה אותו, כי זה לא כזה שווה את זה. סורי, לדקה הלכתי להביא משהו כדי לנקות את הדברים שלי. כן. מה אתם חושבים שעדיף לנו לעשות בפעם הבאה? נאור, רוצה בפעם הבאה נעשה איך אנחנו נלחמים בסטרונגסט? למה? אוקיי, אבל אם הססקייברים יגידו שעדיף לנו לעשות את זה, אולי נעשה, אולי לא. זה תלוי אם הם יגידו לך לעשות את זה. או שיש להם משחק ממש כיפי שעדיף לנו לעשות. אם יש לכם משחק... נאור. אם יש לכם משחק שאתם אוהבים ואתם רוצים שאנחנו נשחק בו, תכתבו את השם שלו, אוקיי? כי אנחנו לא יודעים, אנחנו אולי צריכים את השם שלו. אפילו, אני לא רוצה להגיד את זה, אני אגיד את זה בפעם הבאה. זה משהו די... אתה יודע מה אני אגיד את זה עכשיו? אולי אפילו, אנחנו נעבוד אחד על השני. כן, ונאור לא אוהב את הרעיון הזה.
אני אומר, כאילו ברובלוקס, לא במציאות. האמת, אני גם לא יודע למה חשבת על זה. אז אתה מסכים? רגע, סיימתי לעשות קווסט אחד. קיבלתי $5,000. ונאו, אני חושב שעדיף לנו לסיים את הסרטון עכשיו. כן. זה בסדר, מקסימום. יואו, מיי גוד. אוקיי, נדבר על סרטון הבא. אוקיי, נאו? רק לפני שאנחנו מסיימים את הסרטון, נאו, בוא לאמצע. בוא מאיפה שהתחלנו את הסרטון. הנה אתה. ואל תשאלו למה הוא נראה ככה. הוא נראה ככה בשביל מודו מאסטרי, אבל לא משנה. חוץ מזה... אוקיי, נאו, אז תעמוד פה. טוב, לא משנה. בקיצור, אם אהבתם את הסרטון הזה, תשימו סאבסקרייב, לייק, פעם. ביי ביי!